אני חושב שהגענו קצת שעננים, חשבנו שהניצחון יבוא בקלות כמו שהוא בא במשחק קודם מול אילת. גילינו שזה לא ככה ושלפלייאוף יש חוקים קצת אחרים. אני מאמין שנספיק את הלקחים לקראת יום רביעי, יש לנו עוד סדרה ארוכה לפנינו, אני לא חושב שזה... אני חושב שזה אולי אפילו טוב שקיבלנו את השיעור הזה כדי להעיר אותנו להמשך הפלייאוף. היום רביעי, אנחנו צריכים להיות אלה שקובעים את הקצב, שקובעים את רמת האגרסיביות ושפחות מדברים עם השופטים ויותר מתעסקים בכדורסל, ואני מאמין שנעשה את זה ושהניצחון יהיה אצלנו. אני מזמין את כל האוהדים האדירים שלנו, מקטן ועד גדול, לבוא לעודד, לתמוך ובעיקר ליהנות מחוויית כדורסל. סוף העונה מתקרב וקדימה, הזדמנויות כבר... כבר לא יהיו עוד הרבה הזדמנויות, אל תפספסו. Tough game, tough loss for us. We didn't play aggressive like we supposed to do or like we usually do, and that had the outcome of the game. I think we need to come out and play our game, play even more aggressive than we used to, and yeah, just don't let them be as comfortable as they was in the first game and stick to our game plan that coach has for us. Hope you guys come out whenever you show up, then it's a great support. It helps us get momentum, and you guys are like the six man on the floor, so I really hope you guys come out, fill the gym up, and help us win.